היום הולדת ליאיר. חג לו שמח וזר. יאיר! ולחנה. תגידי להם מזל. טוב. ותגידי להם המון המון נשיקות, תעשי להם נשיקות. ועוד פעם אחת נשיר להם, היום יום הולדת, היום הולדת, היום הולדת. היום יום הולדת ליאיר וחנה, חג להם שמח וזר להם פורח, היום יום הולדת ליאיר יופי, ותשאירי להם אין חגיגה בלי אז איפה כל יום. תגידי להם, מה את אומרת להם? מה אומרים? קחי. תגידי להם, מה אומרים? מזל טוב. ואת רוצה לשיר להם שיר אחרון של איתן קטן נחמד? אז תוציא את השלוק, 3, 4 ו... ניסן קטן, אולי תרקוד איתי, וואו, כפיים. מזל טוב. מזל טוב חבר'ה.